התלמידים במסגרת מגמת ההייטק, מגמה מדעית הנדסית, עושים פרויקט גמר בהיקף של 5 יחידות, והיה לנו נורא חשוב לתת להם את האפשרות לעשות פרויקט עם התעשייה. הם מאוד רצו לעשות משהו שבתחום עיבוד התמונה, מיזם שיודע לזהות תמונת מאכל, שאתה מסתובב ברחוב עם טכנולוגיה זמינה שזה טלפון חכם, לזהות תמונת מאכל, ובעצם לזהות שאתה בעצם הולך לאכול את התמונה, אתה כמשתמש, וליצור לך בסיס נתונים חודשי ושנתי של מה סך הכל הקלוריות שאכלת, שבעצם אתה כל פעם יכול לצלם את התמונה ולעשות עיבוד תמונה. בשביל זה הם היו צריכים תוכנה כמו MATLAB, תוכנה שמאפשרת ספריות מוגדרות מראש והרבה עיבודים מתמטיים, בצורה נוחה ובנויה בעצם לסוג עיבוד שיודעת לעשות גם עיבוד לפי צבע וצורה של המאכלים שאתה הולך לאכול, ובצורה הזאת היא לזהות מה המאכלים שאכלת בצורה אוטומטית. כל הפלואו של הפרויקט, אתה בעצם מצלם תמונת מאכל, זה נשלח לקובץ. מהקובץ פה נכנס לתוכנת MATLAB שקוראת את הקובץ, שהוא תמונה, ויודעת לאפיין את התמונה על פי צבע וצורה. יוצרת וקטור מאפיינים של מאכל, למשל תפוח, הוא ירוק והוא עגול ויש לו שינויים בצורה, או אם בננה היא ארוכה יותר ויש לה צבע צהוב. ובעצם בפעם הבאה שמגיע אותו מאכל, בודקים שוב מול הוקטור מאפיינים, האם המאכל כזה כבר נמצא במאגר, אם כן מזהים שזה בננה או תפוח, ואם לא, מוספים את המאכל חדש למאגר. מכניסו גם את האפשרות לממשק את זה לרשת חברתית, רשת הפייסבוק, על מנת להביא עוד משתמשים למערכת, זו מערכת דינמי שבונה מאגרי מאכלים, אבל כל הלב של המערכת הייתה תוכנת MATLAB, שהיא בעצם מזהה באופן, נותנת כלים לזהות באופן יעיל, על פי צבע וצורה, את המאכלים שאנחנו הולכים לאכול. על הפרויקט התלמידים עובדים 2 בי"א ובי"ב, ובעצם בי"א בעיקר מאפיינים מה הם רוצים. הם יותר מאוחר יציגו פה את המצגת, אתם תראו ציור שהם שמו על הלוח, ציור בכתב ידם של התלמידים, ציור אותנטי, שכך הם רוצים שיראה הפרויקט, וככה הם גם יישמו אותו, זה פשוט מדהים לראות את זה. ההגדרה, התעסקו ב3 חודשים או שנים בהגדרת המערכת ובפיתוח סדר גודל של שנה, אבל זה שנה ברוטו של תלמידים, הם לא כל היום עובדים את זה כמו בחברה שבאים כל היום לעבודה, הם כל שבוע היה להם בין 3 ל-6 שעות שבועיות, אבל עוד הרבה, הם לקחו גם מחשבים הביתה, הם לא עזבו את זה לרגע. אני יכול לציין גם שהתלמידים קיבלו ציון לשבח לפרויקט הזה בתחרות מהנדס הצעיר בטכניון שהתקיימה. וזה גם היה דבר מדהים, מאוד מאוד התרשמו מהעומק וההבנה. זה לא רק המטלאב, זה גם היכולת לחבר את המטלאב לממשקים אחרים, מה שבכלל הביא את התלמידים פה למקום של ממש, מעבר לפרויקט של ממש מיזם. האף טיפוס הוא עובד, הוא מוכיח יכולת, הוא מראה לאן אפשר לקחת את המטלאב כסביבה, והפרויקט בא לענות על צורך אמיתי של ניהול תזונה אישית תוך כדי ניצול טכנולוגיות זמינות, כמו טלפון חכם, טכנולוגיה כמו של MATLAB, מספריות מוגדרות. אני לא חושב, אני חושב שאם היה להם עכשיו זמן והם לא היו מתגייסים, היו יכולים לקחת זה כמיזם לכל דבר ועניין. חיבור בין היזמים העתידיים שלנו כבר בשלב התיכון, אני א' מאוד מאמין בדרך הזאת, ושתיים, בשביל לעשות דרך כזאת חייבים חברה כמו סיסטמטיק שתשתף פעולה. זה נעשה א' בהתנדבות, 2 באהבה, שזה הדבר החשוב יותר, עם אמונה בדרך, שזו דרך נכונה, ולא היה דבר שביקשנו, רצינו, אפילו בא בדחיפה, שרק מלתת רישיונות לתלמידים בחינם, זה פשוט יוצא מן הכלל, וזה תודה ענקית ממני ומבית ספר, זה פשוט מדהים.